גם עוד שעות עכשיו עולה זה זמן להתמודד גיימר, את רצוי ניתם, הוא איתה משהו איתה. הוא נזכה לבד המשהו טנקס, נעמת על ימולה די מוסטר, וויקינג טיטן ימרתי, רק את. סמוק יפירה. עד הרבצה כדי אמנו לגיע כבר אינטרסס, בואו רק לתקודת המשהו טנקס. עד עם וידאו סקווש, תעצרת קומנטריפס, ציפרפס, da kavata mashe random orgit vi vi satsamo whatsappi mas skadaya tsema tanki da nakhomdis ra esules mindo da metkva namura demostera tsaria nakhet ganakhet tanki da kagaz zandebodet da tsaret komentari komentarebi autsileblat